הערב אנחנו מארחים זוג לא שגרתי בכלל. עדן הראל, המגישה המעורכת של MTV, שהפכה לנזירה בודהיסטית בטיבט, והתקרבה לדת, וכיום מגדלת עם בעלה עודד מנשה 4 ילדים, וטפו טפו טפו עוד מעט 5. תום שלנו יכין לנו ארוחה מעולה כמובן, וגם נקפוץ לראות איך מכינים מרק פטריות יער ודגים בנוסח יווני. ערב טוב, היום אני ותום הזמנו איתנו, לסעוד איתנו, את עדן ועודד, חבריי היקרים. איזה כיף. קודם כל כיף לי. קודם כל כיף לי. לא מזמינים אותנו אף פעם, אתם היחידים אני הזמנתי אתכם ותום תכף יאכיל אתכם. זוג שכל אחד מכם הנחה עשרות תוכניות במשך השנים, סדרות, סרטים, הצגות, אם אני אתחיל למנות, ייגמר לנו הזמן, וגם ביחד עשיתם לא מעט דברים. אני גם רוצה שננסה לברר סוגיה, איך העניין הזה של לעבוד ביחד, עם לו"ז כל כך צפוף, ולנהל משפחה של טפו טפו, עוד מעט עם 5 בדרך, טפו טפו עוד מעט, ואנחנו ננסה לברר ביחד את כל הדברים האלה. בוא נברר, נו. מוכנים? בטח. וגם אנחנו נבין את זה. יאללה. אי אפשר להבין את זה, אה? אז בואו נעשה לחיים. לחיים. יאללה. מותר לי, זה לחיים מים, זה הכי בריא. לחיים ומים זה הכי בריא. לחיים. זה באמת לחיים. לחיים. לחיים צדיק. ממש. תום, אתה מפנק לי את חבריי היקרים היום? נכון, בטח. יש לנו פה בשבילכם כדורי חצילים. ממש משהו מאוד טעים, זה הולך מצוין עם הסלסה המקסיקנית שיש לכל אוקיי, אז מה, החתכים. לקחת ביד או עם מזלג? איך זה זה נראה? מקסיקני, זה ביד. ביד, אני בעד ביד. ויש גם מקלות גבינה, ספירלות. יש עוד מאפים קטנים עם אנשובי, גם מאוד טעים. שובי? זה כבר המוציא, אז אפשר לאכול בלי ברכה, זה כבר ביחד. כן, עשית מוציא. כל הכבוד לכם. ובלאדי ויש פה מרי? בלאדי מרי ללא אלכוהול. יפה. מעולה. כי בהיריון זה בעיה. כן, בטח, אנחנו קצת... מתחשבים. אנחנו אני מעודדים מזדהה את עם זה. ההיריון תמיד פשוט. בהיריון, אין הכל באופן תמידי. יום מניקה או בהיריון, אז תמיד... רגע, מה קורה עם זה? אתה זוכר את עדן לא בהיריון או לא מניקה? אין דבר כזה. לא קיים. הכרת עם ילד, כשהיה בקושי בן גם שנתיים. כתינוק, עם המערכת. זה היה סוף ההנקה, יצאנו, עוד חתנו, הנקתי אותו. מיד ילד, הריון. הנקה. הנקה מיד אחרי זה עוד ילד, הריון? הריון, הנקה. איזה הנקה ברכה לא זה. נגמרה, עוד ילדה. תודה. בדיוק, וכולי אני וכולי. מתחילה להרגיש לא בנוח. זה ברכה, זה דבר מקסים. זה טוב. תגיד, תודה רבה. שוב לחיים. באמת, יפה. עדן, אני בן עליי. אדם שעבר... יש לי חוויית הריונות קשה, אני חייבת כן? להגיד, כן. לאו דווקא רפואית טפו-טפו, אבל פיזית, נפשית, קשה לי עם הסחיבה הזאת ועם לעבור את 9 חודשים האלה. גם לי. גם לך, יותר ממנה. יותר ממנה, נכון? בטח, זה כי אני לא... כל הזמן רואה אותך, זה אנחנו בהיריון. ואת עוברת את זה בשלווה. אתה אמרת את זה מאוד קודם יפה, כל, זה סתם את מאוד מצליחה יהודי, לעשות אתה יודע את זה. להגיד תלוי. שאנחנו. אנחנו. כן, אנחנו עובדים את זה, נכון? פעם אני עדן אומר את קבע זה גם לרגל. לאשתי ואני. פעם עדן קבע לרגל. באתי עם אשתי לרופא, ואמרתי לרופא, דוקטור, הרגל שלנו כואבת. זה מירב אריה לוין. יפה מאוד. זה כל כך יפה הסיפור. נכון, סיפור יפה. אני חייבת להודות שזה לא תמיד קל, ויש ימים שאני ממש bitch from hell, כאילו אין לי מילה אחרת. כי זה גם, לא רק הריון, גם בבית, זה סבלנות לילדים, יש עוד ילדים. סך הכל תינוקת גם בבית, אבל יש ימים יותר טובים, יש ימים פחות טובים. עכשיו, תקופה הזאת, הריונות, הנקות, לידה, משפחה, אני חייבת הורמונים. לציין מהצד, שלי, בכל אופן, אתם משרים איזשהו משהו של זוגיות, משהו רגוע, משהו מדהים, באמת, אני כל הזמן רואה אתכם ביחד, יש את ה... אני נורא אוהבת את העניין הזה שאתה קורא לאמא, גם כשאתם לבד, שזה מקסים בעיניי. אמא. יש בזה משהו ממש מרגש, אבל, שהוא פונה אלייך כאמא, גם כשאנחנו נפגשים על סט, שזה ממש כיף. אבל איך זה מסתדר, את יודעת, עדן מגיעה ממקום בעבר שונה לגמרי, נגיד לפחות תדמיתית, את יודעת, MTV, החיים הטובים והפרועים, עודד מעולם הילדים, איפה נפגשים? בילדים? זהו, אבל לפני הילדים. לא, תראי, זה גם, זה כאילו, תראה, זה נקודות בזמן, אבל סך הכל עברו הרבה שנים, בן אדם גם משתנה, אני מאוד שמחה שאני לא מה שהייתי בת 18, אני היום בת 38, זה 20 שנה, 20 זה שנה, 20 זה שנה המון. שם. זה המון זמן, הרבה דברים קורים לבן אדם ב-20 שנה, אז אני השתניתי והוא השתנה, וכשהשתננו, נפגשנו איפשהו באמצע.
וכהשתנות, את יודעת, קוראים באמת הזמן מעביר ואנשים משתנים, אבל יש לך משהו שיכולה להגיד שנגיד בעבר, בהרגלי החיים של אז, של לבד והרווקות והאחראי רק על עצמי, משהו בהרגלים שלך את רואה שהשתנה, משהו ביחס שלך לדברים. בטח, פעם הייתי פיוז הרבה יותר קצר מהיום. עם כל זה שאני צוחקת שאני אין לי סבלנות. פעם בכלל לא היה לי סבלנות. נכון? פעם היה לה פתיל מאוד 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 קצר. לא היה פתיל, הוא לא היה. ועכשיו יש לה פתיל קצר מאוד. אבל זה כאילו, בכל זאת, יש הבדל בין זה לזה. כן? יש פה מרחב מחיה. יש פה מרחב מחיה. זה לא תוך שני גדול, צועקת. שהוא הכי שונה, נכון? הוא הכי השתנה. אני חושבת שמאיך שאני מכירה את דדי עד היום... שקילים מילים. לא, למה? עשה שינוי מאוד גדול, בטח. אני חושבת שהכרנו, הוא היה בן אדם שהוא... הוא היה בן 36, הוא היה הרבה... כל כך... אני כבר בגיל מאוד צעיר נהייתי אימא, זה כבר מוציא אותך מעצמך. נכון. מהריכוז העצמי הזה. הוא הכרנו בגיל 36, הוא כולו היה רק עם עצמו. שכל החיים הוא עסוק בעצמו. בעבודה שלו, בנוחות שלו, בשינה שלו, באוכל שלו, בפינוקים שלו, גם... הוא הגיע ממקום של הרבה עשייה, הרבה שפע, הרבה... הכי מפונק, בקיצר, הכי מפונק והכי מרוכז בעצמו. איפה מי שהיה ואיפה מישהו היום? איך משתנה? מה, הייתי מפונק? אבל זה מה זה מובן, תדע לך. ברור. עד גיל 36 להיות עסוק בעצמך, עסוק בעצמך זה נשמע רע, אבל זה לא, לא החיים, אבל אתה לבד, אז במה אתה בעבודה תתעסק? שלך, באוכל שלך, בשינה שלך. אין לך כאילו, אני עובד בשביל. נכון. אני זה בשביל, אין את זה. אין כלום. אז זה הכי מובן שאתה הופך להיות מפונק. באמת הכי מרוכזים שאפשר לומר. וגם אגוצנטרים מאוד, יכולים מאוד... לא רציתי להשתמש, אמרת לי שקלים מילים, לא השתמשתי במילה כזאת. אבל זה אגוצנטריות ברורה. אתה גם מופיע, ואתה שחקן, ואתה זה, והכל באמת, הכל מותר, הכל פשוט, הכל קל נורא. לעשות, להיות, כל החלומות קרובים אליך, וכל כך פשוטים ונעימים. וזה כמו סלע, זה כמו... עשיתי את זה. לא, כי ראיתי את הפנימיות, ראיתי את הנשמה. אבל התהליך הזה הוא קורה טבעי, או שכאילו... החיים שאתה לא שם לב, הרי חזקים בדיעבד אתה מהכל. אומר, הייתי ככה וככה, והשתנו. זה דברים נגיד, אמרת לו, תשמע, זה כבר לא אתה. לא, לפעמים בלבד ברור. שזה משהו שקרה. לא, ברור שלפעמים אתה צריך גם להגיד, או כי גם הוא לא ידע, זה לא... אין מודעות. אין מודעות, הוא לא ידע, אז קצת אמרתי, קצת, אבל... זה לא בא מעט, בתוכך, מעט. אני לא מאמין שאפשר לשנות בן אדם דרך להגיד לו דברים. אתה הרגשת את הצורך הזה פשוט. זה בא מהחיים, אתה רואה את זה, א', שאתה חי בזוגיות, עוד עם ילד, שהכרתי אותה שהיה ילד בן 2, אז הפכנו כבר למשפחה, והמשפחה עושה משהו, ואז עוד ילד, והנישואין כמובן, והקידושין, והילד הנוסף שלנו, והפכנו ממש למשפחה. וזה כבר לבד עושה את העבודה. החיים עושים את שלהם. והשיחות הנעימות, שלא באות בתוך תוכך, אלא באות מתוך שיתוף. ואם אפשר לומר, תורה גם. כן, אתם האור חושבים... שבא מזכך את היצרים. אתם בתהליך... איך תגדירו? כי יש תהליכים, כל אחד תאריך, מגדיר חזרה. שקלים מילים. זהו, אני לא יודעת איך להגדיר את זה. שקלים אז אני שוקלת וזה, כי זה כאילו כל אחד יש לו את המושגים. איך אתם קוראים לתהליך הזה שאתם עוברים מחילוניות גמורה של שניכם, נכון? שאני אוכל ואתה תסביר, כי אתה טוב בהסברים האלה. קודם כל, אני יודעת שעדן הביאה אתכם למסע הזה. עדן אשמה בכל. עדן אשמה בכל, כל מה ש... יש בסיפור גן עדן את הסיפור הזה שהוא בא, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אומר לו, למה אכלת מעץ הדעת, נכון? אז מה אומר? האישה שנתת עימדי, זה כאילו אתה הבאת לי אותה, היא סדרה לי. מה אתה רוצה ממני? מה, אני לא אשם, היא אשמה. אז אני לא אגיד את זה, אבל כי זה באמת לא נכון, כי אם לא הייתי רוצה, אז כמובן הייתי הולך. ביחד, בדרך משותפת, באמת ראינו כמה דברים שאני לפחות לא הכרתי בחיי. היה איזושהי אידאה מסוימת על תורה, על חרדים, על אנשים שמאמינים, בכלל, על אמונה. פחות על הדת עצמה. מאוד לא הערכתי אמונה. אמונה בדור שלנו זה דבר שנורא נשמע, נורא פרימיטיבי. אנחנו אדם אינטליגנציה, אדם שיודע. בן אדם הנאור, כאילו אם אני אומר, אני יודע, אז זה נשמע הרבה יותר טוב, זה הרבה יותר אינטליגנטי, וגם אנחנו משפחה שהערצנו את הידיעה, את האינטליגנציה. איינשטיין יודע. מה זה? היא סבתא שמדליקה נרות ומתפללת. למי? זה למי? זה משהו... התשובות הלא ברורות, חוסר ידע. זה משהו נורא פרימיטיבי, נורא נמוך. נורא לא הערכנו את זה. אתה מגלה שהידיעה היא מאוד מוגבלת. ודווקא האמונה היא אינסופית. האמונה זה הדבר הגדול. והכל התחלף לי. כי
מה שזלזלתי, פתאום התחלתי להעריך, ומה שדווקא האמנתי, ראיתי שזה נורא מוגבל ונורא... שגם הוא עשוי באמונה. קיצור, הכל התהפך, והמפגשים של עדן ושלי בלימודים כאלה ואחרים, הרב יובל הכהן השרוב. שיש בזה משהו שכאילו מאוד באמת עושה את הזוגיות, מה שדיברתי עליו, מה שאני רואה בזוגיות שלכם, אני חושבת שיש בזה קשר מאוד גדול לזוגיות ביניכם, להערכה, לכבוד, למקום של כל אחד. זה נתן לנו כלים מאוד גדולים וחשובים לבית, לזוגיות, למה זה משפחה, למה זה משפחה יהודית, למה זה ערכים, למה זה ילדים, בטח, באנו הכי... אני לא יודע... גם מלא שאלות כאלה, לא? אתה בא כאילו תמיד להתקיף בהתחלה. כאילו להוכיח אותו על חוסר הידיעה, להוכיח על זה שאין מתשובה. אני לא כזה, לא יודע אם זה באנו להוכיח, אבל באמת אני חושב שזה כמו איזה מערכת חיים. פתאום יש איזשהו... זה כמו שקונים מכשיר חדש, אז מיד מסתכלים בהוראות, איך מפעילים אותו. הרי אם לא תלחץ על ההון, על העוף על ההון, זה לא ידלק. ויש עוד כמה כללים שצריך לעשות במכשיר כזה או אחר. וגם בחיים יש כנראה כללים שלא הכרתי. אני הלכתי בדרך מסוימת, אומנם קיבלתי המון אור ושמחה, אבל זה לא היה בדיוק כנראה הדרך הנכונה. ואז, כשאתה לומד ביחד בדרך חיים את הכללים, אני פתאום היום לא יודע איך... היום יש לי שאלות כאלה שאני שואל, איך אנשים עושים את זה בלי זה? זהו, אתם זוכרים את עצמכם בלפני? אני מסתכל על זה, איך חייתי? אני קוראת לזה גלגול קודם. זה ממש גלגול. כאילו, כי זה מישהו אחר אי שם, לי יש כאלה דברים בכם שאני אומרת, זה הייתה מישהו אחרת, בזמן אחר. אין לי זיכרונות משם. יש לי המון חברים שהם כבר לא ביחד, כולם התגרשו, אף אחד לא החזיק מעמד, אבל יש איזה זוג אחד שאני מכיר שהם עדיין ביחד. שאני יודע שהם זוג בלי תורה, ואני לא יודע איך הם עושים את זה. איך הם עושים את זה? אני לא מבין איך זוג יכול, איך בית אמיתי, איך שבת, איך חינוך ילדים אמיתי, לא של טלפונים שמתקתקים כל פעם, רואים מחשבים בתוך כדי ארוחת צהריים ורצים לאינטרנט לפייסבוק. באמת משפחה ששר השירים שהיא מלוכדת, שאהבה, של טהרת בית, של איש ואישה אמיתי, אני לא מבין איך עושים את זה בלי תורה. כן? לא מבין. אני מה זה מתחבר למה שאתה אומר? אני אפילו עוד שהייתי רחוק מכל התורה, אני ידעתי שרק במסגרת התורה אפשר לחיות בתוך זוגיות. וכמה שהתקרבתי יותר, כמה שלמדתי יותר, לשרות את הזוגיות. רק זו הדרך ששומרת על הזוגיות. אתה אומר לך שאתה יהודי מכולנו, אתה צדיק. אני חייבת לבוא לדאבל, זה חסר לי פה בן אדם. זהו, תביא. אבל את תמיד היית במסע רוחני כזה או אחר, נכון? תמיד חיפשת. כן, אני... היה לך תקופה במנזר בהודו. נכון, כן, הייתי נזירה בודיסטית טיבטית שנה. זה מטורף. הייתה את הכל, תשאיר אותה, היא עברה בכל המסלולים. חיפשתי. כי מה? כי את מרגישה שחיפשת תשובה למשהו כי זה לא נראה לי הגיוני שצריך לקום, ללכת לישון, לאכול, לשתות, לעשות כסף, לא לעשות כסף. כן, זה היה נראה לי... הגשמיות כאילו תמיד נראתה לך לא ברורה? כן, זה לא הגיוני שבשביל זה אנחנו פה, זה לא הגיוני. יש משהו מעבר, איפה המעבר הזה? שמישהו יסביר לי למה. למה אני צריכה לקום בבוקר? מה התיקון? מה אני צריכה לעשות פה? זה לא הגיוני. ואני בדיוק הפוך. אני הייתי כולי מטריאליסטי, גשמי. גשמי לגמרי, למי להוציא חשבונית? כמה נכנס לבית? זה הכל... הכל ממוספר הכל ממוספר, והייתי מאושר מזה גם. ועשיר מזה גם. והיה אושר גדול. והייתי נורא מאושר מזה, וזה היה איתי בלי, הכל נראה ברור. פתאום באה אישה ואומרת, רגע, מה? אבל עדן גם הלכה לקצה העולם לחפש את הרוחניות, ובסוף מצא אותה בבית. כן, כי היה לי הרבה התנגדויות לבית, הרבה התנגדויות ליהדות. אני הייתי בדיוק מאלה שמאוד לא אהבו, והכי ראיתי את הדת כמשהו חשוך, ולא הבנתי, לא למדתי, לא... כמו שהוא אומר, פחות אינטליגנטי ופרמטיבי. כשאתה בא לאמצע ואתה רואה את נקרא לזה בכלל, השחורים האלה וזה, ואתה אומר, מה זה? זה מלחיץ. לא, זה נראה לא רציני, זה נראה ההפך, זה נראה שזה לא... כזה. אדם שצריך רב שיגיד לו מה לעשות, זה אדם כלוא. אדם שהולך לפי ההלכה מה מותר ומה אסור, זה הכי קל שבעולם. איפה החופשיות פה? אני רוצה לנסוע לחוץ לארץ, מחר בוקר אני טס לחוץ לארץ. אני עושה מה בא לי, אני החופשי, הוא כלוא. אבל אתה מקווה שזה בדיוק הפוך. שאני בכלא הכי גדול של התאוות והיצרים שלי והשטויות שלי, והוא הכי חופשי. כי הוא בדיוק ככה, רק אז הנשמה שלו פתוחה. שזה תהליך ארוך. מאוד. מאוד, כי אני שומעת אתכם בדיוק, ואני אומרת, אני מסתכלת על זה, להגיע למצב הזה של לסובב את הקערה על פיה, זה וואו, לעבור את עצמך. אני לא הבנתי כרווק, איך אפשר, אני באמת לא הבנתי, לחיות עם אישה אחת. היו לי חברות ככה אחרי חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. זה נראה, מה, זהו? איתה אני, אבל זה כבר טוב, הייתי 6 פעמים, 600 פעם, 700 פעם. מה, זהו, זה נגמר בזה? לא, אין איזה שהוא... ולא הבנתי איך אדם בוחר אישה אחת לכל החיים. אין, זה לא הגיוני, זה לא בטבע. עם תורה?
אני לא מבין איך אפשר לא לבחור אישה אחת בכל החיים. זאת אומרת, הכל ברור, יש בדיוק את העסק, איך זה עובד. אם אתה לא עושה את זה ככה, זה לא יעבוד. זאת אומרת, יש בדיוק את הרגע, את הכלל, את היחסים האלה המדויקים, מתי מותר, מתי אסור. וזה בונה לך רצון לאלף שנה. הרבה יותר קל הופך להיות. כן, הרבה יותר מסודר והרבה יותר נפלא. הפוך? כאוס. הפוך זה... הייתה לי חברה פעם, זה, אוקיי, בסוף זה מזדלזל כזה, זה כבר, אוקיי, נו, מה הלאה? עוד פעם ועוד פעם. אני אומרת, זה נכון שאתה לא צריך להיכנס לאיפה שאתה יודע שאתה יכול ליפול. לגמרי. פשוט לא נכנסים בדלת הזאת. וזה משהו שיש בדת, בזוגיות, שבגלל זה נראה לי גם שומר עליה. כן, גם. טוב, אתם רוצים לאכול קצת? אפשר, כי זה, וטום פה מתקרר והכל כשר. האוכל כשר, ברוך השם. טום זה כמו, אתה יודע, תסתכל על טום, אתה יודע, כשר. הוא יכול לבשל לרב קניבסקי לפי דעתי. טום, זה מאוד טעים. זה ממש טעים, אבל נכון שאין ארוחה כזאת שלמה בלי מרק, נכון? בכיף. לא, ארוחה שלמה עם מרק. מאוד אוהב איזה מרק. מרק? הכי אהוב עלייך? מרק, אני אוהבת מרק עדשים, אני אוהבת מרק עוף, אני אוהבת המרק של הקוסקוס, אני מאוד אוהבת מרקים. אני מתה על פטריות. ממש אוהבת פטריות. ומרק פטריות זה אחד הדברים שאני הכי אוהבת. קודם כל, תכיני לו. ובשביל להכין לו, אני רוצה לשלוח את כולנו לראות. יש במרגלות הרי הטטרה, בפולין, הם מכינים מרק פטריות כזה, אתם יודעים, כפרי כזה של פעם. בואו ננסה. חבל שגם אנחנו לא נמצאים עכשיו באמצע יער ירוק עם בריזה מרעננת. לפחות נראה איך מכינים פה מרק טעים ופשוט. בסיר כבד יוצקים ליטר מים. ממליחים. מפלפלים. מוסיפים ציר ירקות. מוסיפים גם פטריות יער מיובשות, מסוג פורצ'יני אם אפשר. מכסים ומבשלים 10 דקות. מסירים את הפטריות ומחזירים את המרק לאש. בינתיים ממיסים 2 כפות קמח במים. מוסיפים את רוויחת הקמח למרק תוך כדי ערבוב בעזרת מטרפה. חותכים את הפטריות ומחזירים אותן למרק. ממשיכים לבשל. בקערה נפרדת יוצקים שמנת לבישול. בעדינות מעבירים מעט מהמרק לשמנת, להשוואת טמפרטורות. תוך כדי ערבוב במטרפה, מעבירים את השמנת לסיר המרק. לאט לאט, שלא ייווצרו גושים. יוצקים את המרק מעל בצקיות תוצרת בית. מקשטים עם פטרוזיליה קצוצה. בתיאבון. אז כן, המרק, אמרתי לכם שמרק זה משהו שמחמם את הבטן ואת הלב. נכון. נכון? לגמרי. אני דווקא הכנתי מרק קר, מרק גזר, בטיבול קצת הודי. מרק כתום. הודי, אוי, איזה כיף. הנה, מרק כתום, אני דיברתי על מרק כתום. וטיבול הודי, אני אוהבת. ממש אותי. זה מיוחד. מאוד. אז לך סידרו את ההודי, לי סידרו את הכתום. סידרו את המרק. הכל משתלב. פשוט שותים את זה ממש מרק מיוחד, אני אוהב אותו מאוד. מתאים לקיץ, קל להכנה.
פעם לא הכנתי לשמור מרק קר. בקירור, וכבר משהו מוכן. כמו גזפצ'ו, פשוט כיוון אחר לגמרי. זה כאילו גזע? כן, רק גזר? גם מיץ גזר וגם גזר מבושל, והכל טחון. טחון? מקובל, כן. אנחנו נראה טוב אחרי זה בלילה. מאוד מעניין וטעים. אז רגע, טיבול הודי, את אוהבת? ממש מכין את האהבה. קארי, בא לך טוב? קארי בא לי מושלם. גם בהיריון? גם בהיריון. די. בעיקר בהיריון. כן, אני הולך להכין עכשיו קנלים עם קצפת. עוד פעם, עשבי מילים שאני לא טיבול. מבינה. יש פה קצת פינוק פשוט. יפה. זה נורא פשוט תודה. שתום עושה את זה, זה נראה לך מה זה פשוט וקל. כן. ואז אתה זה לא נראה לי מגיע, פשוט וקל. והכפות לא הולכות, ושום דבר לא מסתדר. אז רגע, איך אוכלים את זה? אוכלים את זה עם ככה? כן, כן. אני הייתי הולך על זה כן. במיוחד עם אני הולכת הקנה למעלה. טוב, שיהיה בהצלחה. וואו. טוב. טוב, טעים. מעולה. תשמע, מה זה הדבר הזה? תגידו, מה מה שיצא טוב. אוכל בבית? את מבשלת, עדן? מאוד. כן? אני מאוד אוהבת לבשל, כן. שזה הגיע עם הזמן באמת והמשפחתיות, או שזה משהו, הג'וק שהיה לך תמיד? לא. יש בזה מלא שום, הרגת אותי. יש לי יום ארוך. מתי נתנשק? אז זהו, לא בקרוב. לא בקרוב. מצטערת. אוי, זה טעים. אם זה תמיד, לא, זה משהו שנפתח לי עם הילד הראשון, מן הסתם. שהבנתי שאוקיי, מה קורה? צריך לאכול. מי מכין את האוכל? איפה אימא שלי שתבוא ותביא לו את האוכל, כאילו? ילד, לך הבנתי, סבתא. כן, הבנתי שאין כזה דבר שזה אני. ואז התחלתי לבשל. אבל אני מודה שהאהבה למטבח הגיעה, כשהכרתי את עודד, אז הוא היה חובב מסעדות. הוא היה אוכל אכלתי רק במסעדות. רק במסעדה. במסעדות. לא נגיד את השם שלה, כי היא לא כשרה, אבל אכלתי כל היום באותה מסעדה. כן? נכון. כן. אותו שניצל, כל היום, כל הזמן. היו בעצם שתי מסעדות שאני משחק ביניהם. פעם שם ופעם... לא היה לי בבית אוכל. הדברים המדויקים כן, גרתי לבד, אז לא הכנתי אוכל, לא יודעת איך מכינים אוכל. אז הייתי אוכל קבוע באותה מסעדה או במסעדה אחרת, אבל ידעתי בדיוק מה אני הולך להזמין, וזה היה ככה כל יום. כאילו כזה הווה שניצל? לא, שניצל טעים מאוד. כן, שניצלים, מלא זה קטשופ. טעים, אבל... מלא קטשופ. לא, עוד כמה וצ'יפס. דברים אחרים. היו גם לא, ופרגיות, אני זוכר מה אכלנו. ופרגיות, כאילו איזה שינוי. שינוי. אם אני מביאה לו קצת בשר, זה בעיה, קשה לו. כן? אבל הוא סבל מאוד מכאבי בטן. כן. ואז התחלתי להגיד לו, תקשיב, בוא תאכל פה. בוא תאכל פה. ואז הוא נשאר לאכול פה. חלק מהאהבה... זה כבר נשאר לגמרי. חלק מהאהבה היא גם, אומרים, הצבא צולל קיבתו. ודרכו לבו של גבר עובר. דרך הקיבה, והיא כבשה אותי גם דרך הקיבה. כן? כן, היא מבשלת טוב? מעולה. מה הספציפית? לא כמו תום, תום אני חייב להגיד בסדר, שאני אבל תום אין מה לעשות. אבל טוב, לא פייר. טיפה פחות. מה את מבשלת, אחי? כאילו, מה... מה, כאילו, אני אוהבת לבשל? תראי, הבישולים, במשך השבוע זה יותר קל. בשבת יוצא כל הבישולים הרציניים. שמאז באמת התהליך שלכם בשבת הפך להיות 20 סוגי סלטים וכאלה. זה לא בדיחה. כן? זה לא בדיחה, יש בשבת אוכל. אני חיה על זה. אנחנו בעצם, בוא זה נאמר, נראה לא הגיוני בלי זה. שבוע שלם אנחנו בעצם אוכלים מעט מאוד, אבל נכון. באמת מפצים את עצמנו בשבת בשלוש ארוחות. סבא שלי היה אומר, השולחן, זכרו לברכה, השולחן נשבר מרוב האוכל. הוא לא יכול להכיל את האוכל הזה, זה באמת 20 סוגי סלטים. הכל סביב, זה לא הכל סתם. סביב האוכל, גם הביחד, הדיבור, השיחה. השירים, מנה, עוד מנה, שירים. הכל. זה אירוע. אתם מארחים? בטח. תמיד. כן? או בשישי מתארחים. או מתארחים. או מארחים או מתארחים, כן. ויש 3 סעודות בכל שבת, בערב שבת, ב-12 בצהריים בשבת, והסעודה השלישית שיש להם שם עושים בית הכנסת שם, כבר עם הסוף. אוכלים בתוך כי זה כזה סעודה הכי... אתה כבר לא רעב, אתה כבר לא יכול לאכול. די, אבל אתה אוכל. אין ברירה, חייבים לאכול. אתה זה פשוט מצווה. אוכל. כן, זהו, אוכלים, ואז... לא אוכלים בשביל האוכל. תום, אתה אוכל סעודה שלישית בשבת? בדרך יש לך כלל כן, תיאבון לזה? כן. נכון, זה כבר פחות, מגיע אבל אחרי שכבר בבית אכלת. הכנסת זה לא כל כך עשיר כן, כמו כמה בבית. קרקרים. נכון? זה יותר, כן, יותר צנוע, אבל סימון. כן, משתדלים. סימון. תום, לדעתי, כשאני רואה אותך, אתה מחזק אותי. לא בגלל שאתה גם מבשל. במה אתה משמח במה אותי. הוא חלק אותך? מדובר בן אדם שנולד בגרמניה. ארץ, מדינה בלי מלחמות, בלי צרות, בלי הגבלות, אפשר לעשות מה שרוצים, הכל פתוח וחופשי. והוא לקח את עצמו,
הוא הבין שיש משהו מעבר לבורקס שאוכלים כל בוקר אבל זה בדיוק השאלות שאלתי גם, כאילו בדיוק העדיפויות בחיים, שאני הבנתי שהעדיפות שלי הייתה גם קריירה ועבודה, כסף, הבנתי, אבל מה התועלת, איפשהו משהו חסר, לאן זה מוביל? איפה זה נגמר? כל פעם, מה עוד? עסקת משהו ואתה צריך להמשיך הלאה, וכל פעם שאתה מגיע זה נעלם לך האור בידיים, מסתלק. לא מרגיש כלום, אפס. ואז הוא הגיע לפה, והתחתן, שזה מטורף. והתגייר. אתה יודעת, זה תהליך מאוד מאוד קשה גם. להפוך להיות יהודי, להתגייר זה פעולה עצומה. אני לא יודע אם אני עכשיו, עם כל הידע שאני צריך עכשיו, הייתי צריך להתגייר ולעבור את המבחנים שתום עבר, אולי לא הייתי עובר אותם. אתה יודע, השם עושה לך את המבחן. הוא יודע בדיוק איפה הוא לבחון אותך, איפה קשה לך, וצריך בדיוק, שם אתה צריך להוכיח שזה לא רק ידע. אני מאמין שהייתי עובר אותו, אבל זה כל יודע. זה האתגרים של צריך נורא לרצות את זה. צריך נורא לרצות את זה. זה נכון, זה נכון. להיות יהודי, צריך נורא לרצות את זה, כי זה מצחיק. מי שכבר נולד ככה, הוא צריך לקיים את המצוות. נכון. מי שכבר לא אומר, שמע, אל תיכנס לזה, זה כל כך הרבה מצוות, אתה לא חייב. זה כל כך הרבה. אם אתה ממש רוצה, join the club. אבל אם אתה ממש רוצה. רגע, עכשיו, בהיריון. איזה אוכל את לא אוכלת? זה נורא משתנה מן הסתם. כן? כן, כל הריון זה משהו אחר. הריון הקודם, מישהו היה אומר את המילה בשר לידי, ואני הייתי, לא יכולתי לאכול. גם בהיריון הזה אני לא אוכלת יותר מדי בשר, אולי זה משהו עם בנות, אני לא יודעת. קשה לי... כן, קשה לך להכיל את הכובד. כן, לא בא טוב. אז נגיד דברים בריאים יותר. כן, קלים יותר. זה לא אומר כלום על המשקל. אתם בעניין של אוכל אורגני כזה? אני לא בקשור, זה עדן בעניין של האורגני. אני רק אוכל את האוכל שעדן מגישה לי. והאורגני, אתה מתחבר לבריאות הזאת? אני לא מתחבר להוצאות לעלויות שלו. זה אני לא מתחבר. כן, אבל אחרי ששומעים על מה שקורה עם האוכל ועל האוכל המהונדס ועל זה שהכל כבר מהונדס גנטי וזה כבר בכל מקום וזה כבר משפיע על הילדים שמבינים את ההשלכות של הדברים, אז אתה מבין ששווה לך זה לוקח ביסט מאוד. וזה מטבח אחר לגמרי, אתה ממש... זה משהו חדש שאתה לומד, כי נגיד, אני לא יודעת להכין שום אוכל. בסוף כל בריא וכל הירוקים והקטניות, אני לא חזקה, אבל זה משהו, זה שולחן, זה מטבח שונה. כן, אבל אתה אוכל כל אוכל ביס אורגני, אתה אומר, אין דבר עודד, זה למען הילדים, זה בריא, אין דבר, אז עלה קצת כסף, לא נורא, תאכל תראה. כל ביס עובר טוב בגרון. ותהנה מהביס, כי זה ביס יקר. יש דברים שאתם מתגעגעים שלא אכלתם כשר, ובין הכשר. יש געגוע כאילו לאוכל לא כשר? לי לפעמים יכול לקפוץ כזה. אני יודע איפה. איפה? יפני. כן? זה השבירה שלך? זה היה קשה. אבל יפני זה גם, זה מטבח שהוא לא מושתת על דגים, אבל המון דגים. אבל דגים גם לא כשרים. הרבה שרימפסים, הרבה קלמרי, הרבה כאלה. אבל נשארת עם אהבה לדגים הזאת? דגים בטח. כן? כל הסוגים? לא. מה, בא לך לאכול שרימפס? לא. ממש לא בא לי לאכול שרימפס. אבל לא אהבת גם כשאכלת לא אהבת, זה לא אותו דבר. אני מאוד אהבתי, זה היה משהו שהיה מאוד לא, זה לא מה שאני חושבת עליו, יש כל כך הרבה אוכל, כאילו, למה להתעסק דווקא עם זה? יאללה, בסדר. אבל אני רוצה לקחת את כולנו, את כל חובבי הדגים פה, שזה כולנו בעצם, ליוון, לחוף הים ביוון, ששם מכינים איזושהי מנה עם דגים וירקות. הייתי שם. הייתי שם. ביוון? כמה וכמה. אז אולי היית במסעדה. אולי יראו אותי שם ביוון. אולי יראו אותך מאחורה. לא רק עודד ביקר ביוון, אלא עוד המון ישראלים. הים שם כחול, האנשים נחמדים, והאוכל ממש לטעמנו. הנה מנה טעימה במיוחד. קוצצים דק בצל ירוק. בינתיים מחממים שמן זית. מעבירים את הבצל למחבת ומתחילים לטגן. בזמן הטיגון קוצצים מעט תרד מבושל. כוס, לא יותר. מעבירים את התרד למחבת עם הבצל וממשיכים לטגן. עכשיו חותכים 3-4 עלי מנגולד. גם אותם מוסיפים למחבת. מערבבים היטב.
קוצצים חופן שמיר ומוסיפים לתבשיל. הכל ירוק, איזה כיף! יוצקים כוס יין לבן יבש. מבשלים עוד דקה או שתיים. ממליכים ומפלפלים. מסדרים 7-8 פילטים של דג ים מעל התערובת. חותכים 2 לימונים לפלחים דקים. מסדרים פלח לימון מעל כל פילה דג. מבשלים עוד דקה. בעדינות מעבירים את הפילטים יחד עם הירקות לתבנית האפייה. מטבלים בשמן זית. אופים 10-15 דקות בטמפרטורה של 190 מעלות. מנה ים תיכונית מרעננת שקל מאוד להכין. מומלץ לשלב אותה בשולחן ראש השנה המתקרב. מצוין. אבל לא נסיים בלי קינוח, נכון? אסור. לא, אצלי לא יוצאים בלי קינוח, חובה. יש פה עוגה כהה עם קקאו וקפה ודברים טובים, ועם ברבן, עם וויסקי ברבן, אמריקאי. שלא נשתכר אבל. לא, זה אפוי, זה כבר אלכוהולי. אלכוהול ברח. ויש פה מה זה? זה נראה מעניין הרוטב הזה. רוטב אנגלז, אנגלז? מה זה אומר? שזה רוטב אנגלי. אנגלי. ומה זה אומר שהוא אנגלי? ממה הוא מיוצא? האנגליות שבו מה עושה אותה את אנגלי? יודעת מה? תתאמי אותו, ותגידי לי עדיף? מה את חושבת אוקיי. עליו, זה יותר חשוב לי. רוטב אוקיי, עזוב שמה ביתי, בצד, פשוט תאכלי. משובח עם וניל אמיתי, אפילו אפשר לראות את זה. תשאיר, ואז אני אקח איתי טייקאווי הביתה. כן, אולי את הקנקן גם? איזה דבר. מושלם פה. בבקשה, אנחנו נעבור עוד בבקשה, פעם. הנה. בבקשה, בתיאבון לכם, תודה רבה. ניקח ביס אמן. לא מוציא עוגה. יוכל לא? לא ידעתי את זה. לא. אז מה צריך להגיד? אמרנו אמן. אני עולה אמרתי עליה. אמן. הוצאתי אותה גם. הוציא אותי, אמרתי אמן. הוציא אותנו. נו, איך זה? אוי, מושלם. אוי. מושלם. מושלם. תשמע, עכשיו, רגע, עוגה חלבית? היא חלבית? כן. אכלנו דג, מה הבעיה? לא, סתם... אין סיבה להתקמצן שיש. לדעת. זה גם יותר... עוגות תמיד הן טעימות יותר החלביות, נכון? כן. תגידו, היום אתם עובדים ביחד, נכון? כבר תקופה. נכון. נכון. כן, בערוץ בערוץ 20. הזה. בערוץ הזה, והתחלתם לפני הרבה זמן לעבוד ביחד. איך זה... ערוץ 10, ועשינו גם משהו בערוץ 24, בערוץ 2. ואיך זה התחלנו מתנהל לעבוד לעבוד ביחד עוד ביחד? לפני שהתחתנו. כן, זה היה לפני? משהו כוכב נולד, זה תוכנית מקדימה לכוכב נולד. כבר היינו חברים, כן. אבל התחתנו. באתם כזוג, אבל עוד לא הייתם נשואים. הייתה תוכנית לא מקודשת, זה כל העניין. עכשיו התוכניות הן מקודשות, כן. ואיך זה עובד? יש כאילו, את יודעת, אומרים, לוקחים עבודה הביתה, ואם מתווכחים על משהו, על הסט או זה, אז... או שזה לא מגיע לשם. לא, אנחנו יכולים להתווכח לפני. ואז להגיע לעבודה. אבל אנחנו מוצאים הכל, אנחנו לא אנשים זהו, זה הקטע שלכם, אתם מוציאים בשידור הכל. הוא אומר, אשתי הורמונלית, היא עצבנית עליי, זה לא כועסת יהיה עליי. אמיתי אם אנחנו נזייף את זה. שאין לכם בעיה עם זה? להוציא?
הכל במידה, את לא באמת מוציאה עכשיו... לא, כן, יושבת בטיפול, אבל להוציא את האשתי עצבנית היום, ואת העצבן אותי בבוקר. וזה, ההורמון היום לא בא לטוב, אז אפשר להגיד דברים כאלה. או אני יכולה להגיד, כן, טוב, עצבנת אותי, ועכשיו אין לי עצבי, אני יכולה להגיד דבר כזה, זה בסדר. שזה משהו כיף להנחות עם מישהו שאתה מכיר אותו... הכל מושלם, הבעיה היחידה, שיש בית שלם, שפתאום גם אבא וגם אמא עוזבים את הבית. זהו, זאת הבעיה. זאת הבעיה האמיתית. ככה נאמר, במקרים שכן אני עכשיו עשיתי משהו אחד ארגני, אז עדן נשארת, או הפוך. אז יש איזו עזרה. גם ככה יש עזרה, אבל זה לא אבא ואמא. כששנינו יוצאים מהבית, הנה, כמו שאנחנו עכשיו פה, יש איזו המולה. יש בעייתיות. ויש לנו שבט גדול, אז זה יותר מלחיץ. אבל לעבוד עם הגברת הזאת, עם כל מה שזה אומר. הורמונליות שבה. אני מכיר את העסק, אני לפחות יודע מי הפרטנרית שלי. שזה הכי כיף. ואני אוהב אותה. אתה גם יודע איפה להדביק אותה. ברור, חשב. תשמעי, אם לא כל פרטנר אתה אוהב ככה. נכון. לעבוד עם פרטנר שאתה מאוד אוהב. זה זכות. זה כיף. גם יש גם דינמיקה כבר שהיא שלכם. שהיא עובדת, גם בתוך עבודה בנינו איזושהי דינמיקה שהיא אחרת. יש זוגיות וזה, אבל יש גם דינמיקה, והיא עובדת מאוד מאוד טוב. היה לי פרטנרים אחרים שהנחיתי איתם. היו לך פרטנרים אחרים? שהנחיתי איתם. אמרת שלא, היו לך פרטנרים. פרטנרים מקצועיים להנחיה. רק קולג. להנחיה. רק קולג, לי לא היו מה שנקרא. פרטנרים להנחיה. לא, הייתה מיכל. כבר דיברת על החברות שלך, אז בוא תקדם, נדבר על זה אחר כך. נדבר על זה. אני אסגור את זה. יש משוב אחרי כל דבר. אוקיי, עכשיו בוא הביתה. תראה. פה אמרת ככה, פה אמרת ככה. אנחנו זוכרות. דברים כאלה אנחנו זוכרות, הכל. צריך להיזהר, צריך לחשוב טוב מה אומרים. כל מילותיך, כמו שהיא אומרת. כי אחרי זה, בשיחה עם האישה. תצטרך לתת דין לחשבון עליהם. לא, אבל יש באמת דברים שכאילו, נגיד, הגעתי עם איזושהי אנרגיה מסוימת ואני כאילו קצת מרוחקת, הוא לא יוותר לי, כאילו, הוא יגיד, לא, שזה מעולה. יושבת רחוק ממני. כי זה לא יעבוד, אני חושב. אני לא מאמין זאת אומרת, אנחנו צריכים להוציא את זה. זאת אומרת, פעם אני זוכר שהיינו זה בדרך לישיבה, ישיבת תסריט על ערוץ 24, אני לא זוכר על מה. או ערוץ אחר, לא ערוץ 20, כי ערוץ 20 הכל בשביל. שיצאתי לפניך מהאוטו. והיית כעוסה, ואמרת, בוא נעצור, בוא נפתור את זה כאן בחנייה. לפני. שלא נעלה עצבניים שם. נכון. והצלחנו? הצלחנו. והיום אתם עושים ביחד תוכנית בערוץ הזה. כל יום. כל יום. כל יום, בין 6 ל-7. שמה אתם עושים? מדברים משפחה... משפחה בעם. בעם. בעם, כן. אנחנו בעם. זו הוצאה מוכרת. טוב מאוד. זו תוכנית כזה שמתעסקת עם ענייני היום, עם מה שקורה, עם מה ש... וגם בפנים יש משפחה. זהו, תמיד יש אתם מקשרים תמיד את ענייני היום לילדים, לכם, למשפחתיות. כן. מתמודדים עם החיים. זה דבר אינסופי, זה דבר עצום, זה גדול, בזה יכול זה גם להיכנס קשור המון דברים. להכל והכל נקשר אליו. כן. ואתם נהנים? מאוד. כן? כן, מאוד, מאוד. אני באמת נהנית מאוד לעבוד איתו. הוא פרטנר טוב, הוא כיף לעבוד, בלי קשר לזה שהוא בן זוג. כן, כפרטנר באמת מקצועי. הוא פרטנר שכיף לעבוד איתו, אז זה גם מאוד חשוב, כי אתה בכל זאת על בסיס יומיומי נפגש עם מישהו. שזה קשה גם למצוא תמיד... אז כדאי שיהיה לך כיף. אז גם הנושאים מעניינים אותנו, אנחנו מאוד מעורבים על מה אנחנו מדברים. תראי, חוץ שאנחנו נשואים, אנחנו גם חברים קצת. נכון, זה חשוב. שזה הכי חשוב. חברים. אז החברות מאוד נעימה, כי לי אין איזה תריסר חברים שאני מבלה איתם וכולי, זה באמת זה גם עם השנים הולך, כן. אני נמצא עם הילדים במשפחה, ויהיה גם החבר שלי. יש לכם תוכניות לעתיד בעבודה, ולחוד גם כרגע, או שמתמקדים בפרויקט אחד, כי באמת קשה עם הילדים, ששתכם... אני עוד שנייה ילד, אז אני שום פרויקט, אני עוד שנייה... זה הפרויקט. הפרויקט שלנו זה לעשות ילדים, אנחנו פשוט מגדילים את רמת השרון, אנחנו רוצים שיהיו הרבה תושבים. עושים את העדן ועוד משפחה ועם. בדיוק, שהכל יהיה אמיתי, ואז זה מצריך המון עשייה והמון תשומת לב. איזה כיף. טוב, מה נגיד? קודם כל, אני אאחל לכם... צריך לאכול את העוגה היד. עכשיו אני אוכל, עכשיו. אני אסיים ואני אוכל הכל, אל תדאגי. אני רוצה לראות. בבקשה. ואם היא לא תוכל, אני גם אגיד לכם. אתה רואה, היא הורמונלית. אין. בבית אני אגיד לכם למה היא נראית ככה. אבל טוב, אם היא לא תוכל, זה לא בגלל שזה... כמה אכלתי מהדג? וגם לי מאוד טעים. זה עניין שהיא פשוט... זה הפרפורמרים, בכל זאת צריכים גם לשמור, הם מסתכלים גם על החיים מתוך הסיטואציה, לא רק בתוך. טיפה. יוצאים החוצה ומסתכלים. תן לה לעשות סגיר, נו יאללה. אז אני תכף אוכל את העוגה. האמת שהיה לי ממש כיף, אני מקווה שנהנתם. מאוד. טעים בטוח היה לכם, שמענו את קולות טעים, תום, תודה רבה. באמת טעים מאוד. היא דאגה ללב, אתה דאגת לאוכל. נכון. שילוב מנצח. אנחנו מרגישים שאנחנו משפחה אחת שלמה. אז אני אאחל לכם אהבה.
אמן. כמו שיש לכם, המון שתשמרו עליה. בהצלחה עם הפרויקט שלכם. ושהשם ישמור את כולנו. אמן, אמן, אמן. שבת שלום. שיהיה ערב טוב לכולנו. תודה רבה. שבת שלום בעצם. שבת שלום. שלום.